אני רוצה להתחיל עם השורה התחתונה של ההרצאה הזאת. השורה התחתונה היא שדיפ לרנינג, כמו שאתם יודעים, נמצא היום בכל מקום, ומטלאב מאפשר לכם להצליח בעולם הזה של הדיפ לרנינג, אפילו אם אתם לא מומחים לתחום, וכמובן שאם אתם מומחים, בזכות איזשהו מבנה תוכנה יחסית חדש במטלאב, התחום הזה של דיפ לרנינג הפך בתקופה האחרונה לפשוט יותר ונגיש יותר מאי פעם, ועם היכולות שאנחנו נראה עוד מעט בסביבת מטלאב, עם היכולות החדשות, אתם יכולים לפתור בעיות מאוד מאוד מורכבות. אז זאת הייתה השורה התחתונה, ואפשר לצאת כבר עכשיו. אבל אתם יותר ממוזמנים להישאר. אז למען הסדר הטוב, נתחיל עם כמה שקפי מבוא, כי הקהל מעורב מבחינת הידע שלו בתחום. ואחר כך ניגש לעניינים וניגש למטלאב. אז קודם כל, מה זה בכלל Deep Learning? כפי שרובכם יודעים, בעולם של המשין לרנינג אנחנו מפתחים אלגוריתמים שמיועדים לאפשר למחשב ללמוד מתוך דוגמאות. ו-Deep Learning זה סוג של משין לרנינג שבו מבוצעת למידה מקצה אל קצה, על ידי למידה של משימות ישירות מתוך תמונות, מתוך טקסט, מתוך סאונד. כלומר, הפיצ'רים נלמדים ישירות מתוך הדאטה, ואין יותר צורך בחילוץ ידני של פיצ'רים. אז אם יש לי מידע עם תוויות סיווג, עם לייבלים, אז בעזרת דיפ לרנינג הרשת תוכל ללמוד ולהבין אילו פיצ'רים שייכים לאיזו קטגוריה, ובסופו של תהליך המודל לומד פיצ'רים ספציפיים לקטגוריות שבהם הוא משתמש כדי לבצע חיזוי עבור אובייקט. בדיפ לרנינג אנחנו מעבירים את הקלט שלנו, התמונה, אנחנו מעבירים אותו דרך רשת שמורכבת מהרבה שכבות, ויש כל מיני סוגים של שכבות, בכל אחת מבוצע איזשהו חישוב. הרשת הזאת נקראת Convolutional Neural Network, או בקיצור CNN, ואפשר לראות בשקף ארכיטקטורה אפשרית שלה. כאמור, הרשת מורכבת משכבות שונות, ובכל שכבה מבוצע איזשהו חישוב. למשל, בשכבה של ה-convolution זאת, מתבצעת פעולה של קונבולוציה על התמונה עם איזשהו פילטר או כמה פילטרים, והמשקולות של הפילטרים הן מתעדכנות במהלך תהליך האימון. ואחרי האימון, הפילטרים האלה מאפשרים לנו לאתר כל מיני מבנים, כשבשכבות הראשונות מדובר במבנים פשוטים, כמו אג'ים, ובשכבות העמוקות יותר מדובר במבנים יותר מורכבים, כאלה שלמשל בדוגמה הזאת יאפשרו לנו להבדיל בין פרח לאובייקט אחר. יש לשכבה של הקונבולוציה כל מיני פרמטרים שצריך להגדיר, כמו כמה פילטרים, מה הממדים של הפילטרים, מה גודל צעד בין מקום אחד שהפילטר פועל בו למקום הבא, גודל של הריפוד באפסים סביב התמונה. אז זה פרמטרים של שכבת הקונבולושן. שכבה הבאה שמופיעה כאן, ה-ReLU או Rectified Linear Unit, היא מוסיפה לנו אי-לינאריות, כשהמקובל זה להפוך לאפס את הערכים השליליים. זו שכבה שמהווה מרכיב קבוע בבלוקים החוזרים של הקונבולושן על ReLU ופולינג. כשפולינג, אנחנו בעצם עושים דאון סמפלינג למידע שזורם ברשת. למשל, על ידי זה שאנחנו מחשבים מהערך המרבי בבלוקים שמרכיבים את תמונת הכניסה לשכבה. אם במקרה הזה של חישוב הערך המרבי, אז זה מה שנקרא max pooling, או שאפשר לעשות average pooling, שזה לחשב את הערך הממוצע בכל בלוק. גם כאן יש כל מיני פרמטרים שצריך להגדיר, כמו סוג הפולינג, כן, max או average, גודל צעד, מה שמקובל זה בדרך כלל 2, והמימדים של האזור שעובר פולינג, שגם כאן מקובל 2x2. השכבות האחרונות הן בדרך כלל fully connected ו-softmax, ויש עוד כל מיני סוגים של שכבות. מה גרם לתחום הזה של Deep Learning להיות כל כך פופולרי בתקופה האחרונה? אז מאז שנת 2010 מתקיימת תחרות מאוד מפורסמת של זיהוי של אובייקטים ממאגר שמכיל הרבה מאוד קלאסים של תמונות, מאגר שנקרא ImageNet, שבשנת 2010 הקוד שניצח בתחרות הזאת הוא השיג אחוז שגיאה של 30%. שנה אחר כך הביצועים השתפרו לאזור ה-25% של שגיאה, כל תמונה רביעית צווגה לא נכון. בשנת 2012 בפעם הראשונה זכה פתרון שעושה שימוש בדיפ לרנינג, רשת שידועה בכינוי של ה-AlexNet, בטח שמעתם. הפתרון הזה הוריד בצורה מאוד משמעותית את אחוז השגיאה לסדר גודל של 15%, 16%. ומאז האחוז הזה, אחוז שגיאה, הלך וירד עד שהיום הוא כבר עומד על אחוזים בודדים, ולמעשה, אם תיתנו את התמונות לאנשים, זה תמונות ברזולוציה לא גבוהה, ותיתנו את התמונות למחשב,
היום כבר האלגוריתמים של הדיפ לרנינג משיגים ביצועים טובים יותר משל בני האדם, שמתבקשים לסווג את התמונות מהמאגר הזה לקטגוריות השונות. יש שלושה פקטורים עיקריים שאפשרו את ההתקדמות של התחום של הדיפ לרנינג. דבר ראשון, היום זמין עבורנו כוח מחשוב הרבה יותר גדול מבעבר, כמו GPU'ים וקלאסטרים, מה שמאפשר לנו להתמודד עם הכמויות העצומות של המידע והחישובים שנדרשים בשביל לאמן מודלים שמבצעים למידה end-to-end. דבר שני, יש שם זמינות של סטים ענקיים של מידע גולמי עם לייבלים, כמו אותו מאגר ImageNet שאני הזכרתי. והפקטור האחרון זה שהיום אפשר להשתמש ברשתות מאומנות מוצלחות בתור נקודת התחלה, ולאמן אותם במהירות ככה שהם ידעו לפתור גם את הבעיות שאנחנו צריכים שהם יפתרו. כלומר, לא צריך להתחיל מאפס, אלא פשוט אפשר לקחת מודל שמומחה פיתח, מודל כמו AlexNet שניצח באיזו תחרות, ולבצע לו התאמה עבור הבעיה שלנו. זה נקרא Transfer Learning, ואנחנו נרחיב על זה בהמשך. אז יש לנו פה עסק עם טכנולוגיה מאוד מתקדמת, ועם יכולות באמת מדהימות, אבל כמו שאתם מנחשים, יש אבל, והנה זה מגיע. יש לא מעט אתגרים בעבודה עם Deep Learning. קודם כל, צריך למצוא דרך להתעסק עם הכמויות העצומות של התמונות. צריך לדעת איך להשתמש באותו כוח מחשוב כמו GPU שאני הזכרתי, או אפילו כמה GPU'ים בשביל להאיץ את הביצועים. צריך לדעת איך לדבג את המודל שלנו כשדברים לא עובדים כמו שציפינו שהם יעבדו. וצריך דרך נוחה לגשת לאותם מודלים של המומחים כדי שלא נצטרך להתחיל מאפס אלא שנוכל להתחיל מאיזושהי נקודת התחלה טובה. ובהרצאה הזאת, בשעה הקרובה, אנחנו נראה איך סביבת MATLAB מאפשרת להתמודד עם כל האתגרים האלה והופכת את התחום של Deep Learning לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. אנחנו נעשה את זה באמצעות שלוש הדגמות, שבהם אנחנו נראה איך אפשר להשתמש בדיפ לרנינג עבור שלושה אספקטים חשובים של קומפיוטר ויז'ן. אנחנו נעסוק בסיווג של תמונה, תוך שימוש ברשת מאומנת, רשת שכבר אומנה. אנחנו נראה איך אפשר לאמן רשת מאומנת, ככה שהיא תוכל לסווג אובייקטים מקלאסים אחרים, קלאסים שהיא לא אומנה עליהם. ואנחנו נראה איך לבצע גילוי של אובייקטים בתמונות ובווידאו. אז נתחיל עם סיווג של תמונה תוך שימוש ברשת מאומנת וישר נקפוץ למטלאב. אוקיי, אז כאמור יש רשתות מאוד מוצלחות שאפשר להשתמש בהן לצרכים שלנו, רק צריך להוריד אותן. ולמשל אחרי שמורידים את הרשת שהזכרתי קודם, AlexNet, זו שהדליקה מחדש את התחום הזה של Deep Learning בשנת 2012, אז החל מ-R2016B, מהגרסה לפני האחרונה, אפשר לטעון אותה פשוט עם הפקודה AlexNet, פשוט זה מה שאני עושה, יש לי את הרשת עכשיו, בדומה באמצעות התפריט של ה-Add-ons, כאן מ-Home אתם הולכים ל-Add-ons, אתם יכולים החל מ-R2017A, החל מהגרסה החדשה, אתם יכולים גם להוריד את הרשתות VGG16 ו-VGG19, שהם כחוו בתחרות של ה-ImageNet בשנת 2014, שנתיים אחרי AlexNet, ואז תוכלו להפעיל גם אותם. אלה רשתות שאומנו במשך 2-3 שבועות ותוך שימוש באיזה 4 GPU'ים, אז תבינו, הושקע פה הרבה מאמץ כדי לאמן אותם, ופשוט בפקודה אחת אתם יכולים להשתמש במה שאנשים עבדו עליהם, מה שאנשים עבדו עליו שבועות. פשוט עם הפקודה VGG16 ו-VGG19, בדומה למה שעשיתי פה עם AlexNet, אפשר להסתכל על השכבות של הרשת שלנו, אנחנו טענו את AlexNet, אז אפשר להסתכל על השכבות שיש ברשת, ולראות למשל ששכבת הכניסה, ה-Image Input, היא מצפה לתמונות בממדים של 227x227, צריך לשים לב לזה. אפשר גם לראות את הפרמטרים שנבחרו עבור השכבות השונות, כמו השכבה של ה-Convolution, אז כמה פילטרים, ומה הסטרייד, כן, הגודל צעד, ומה הפדינג, וכנה לגבי השכבות האחרות, אפשר לראות את הפרמטרים שלהם. אפשר גם לראות מה 1,000 הקלאסים, יש 1,000 קלאסים שאלכסנט יודעת לסווג תמונות אליהם, אפשר פשוט לראות את הרשימה על ידי זה שניגש לשכבה הזאת, שכבה 25, זו השכבה האחרונה, ולשדה של קלאס ניימס, אז אפשר לראות שאלכסנט יודע לסווג בין נייר טואלט ואוזן ועוד הרבה דברים אחרים, גייזר וקוס ופיצה.
אוקיי. אז בואו נטען עכשיו תמונה, ונבצע על הסיווג בעזרת הרשת הזאת, רשת מוכנה. אני אטען את התמונה של הפלפלים שמגיעה עם המטלאב, אציג לכם אותה. אוקיי. וכפי שאפשר לראות בוורקספייס, הממדים שלה הם 384 על 512, זאת אומרת, זה לא הממדים שהרשת מצפה להם. אתם זוכרים שראינו שהיא מצפה לתמונות של 227 על 227, אז כדי לא לקבל הודעת שגיאה, לפני שאני אכניס את התמונה לרשת, אני אבצע על הריסייזינג עם image resize לממדים שאליהם הרשת מצפה, והסיווג מתבצע עם הפקודה classify. מכניס את התמונה אל הרשת, ואפשר לראות שהסיווג הוא באמת לפלפל, תוצאה טובה. אגב, כשחושבים על זה, אנחנו ביצענו כאן Deep Learning עם כמה שורות קוד? כמה? משהו כמו 4 או 3 שורות קוד, כן? טעינה של הרשת עם הפקודה AlexNet, טעינה של התמונה, resizing, אם התמונה היא לא בממדים הנכונים, אם היא בממדים הנכונים, אני לא צריך לעשות את זה, ואז classify. אז 4 שורות או 3 שורות עם התמונה בממדים הנכונים, Deep Learning עם 3 שורות קוד בלבד. אין על מטלאב. לא, היא מסווגת, במקרה הזה, סיווג לקלאס 1, אפשר, אחר כך אני אראה לכם איך אפשר גם להגיד מה עוד אולי יש בתמונה, בסבירות פחות גבוהה. אוקיי, אז AlexNet נתן תוצאה טובה מאוד עבור תמונה שהקלאס שלה היה אחד מתוך אותם 1,000 קלאסים שהוא אמור להבחין ביניהם. הוא אומן להבחין בין 1,000 קלאסים שאחד מהם זה פלפל, אז הוא סביר שהוא ייתן תוצאה טובה כמו שראינו. השאלה היא איך הוא מתפקד עם תמונות מקלאסים אחרים. בואו נכניס כמה דוגמאות ונראה מה הוא מזהה. אז אני משתמש ב-Image Data Store כדי לטעון כאן אוסף של תמונות שיש לי על הדיסק. ואני אתן כל פעם תמונה אחרת עם image read, אני אעשה לה resizing ואני אעשה classify כדי לראות מה הרשת טוענת שיש לנו בתמונה. אז הדבר הזה, AlexNet טוען שזה קורי עכביש, spider web. לא ממש, נכון? בוא נעשה אולי תמונה אחרת. זה טירה. לא ממש, זה רואה אנגלי, כלב, כן, סוג של כלב, לא ממש, בסדר, יש עוד כל מיני, טוב, זה כל פעם מגריל, אז לפעמים הוא חוזר על אותו דבר, זה האלפים, זה, הדבר הזה שהיה שם, זה בולוטאי, זה עניבת, זה פפיון, זה לא, זה ממש לא היה פפיון, וזה למשל גג רעפים. אז התוצאות הן לא משהו, בלשון המעטה. ואם אנחנו ניקח עכשיו סרטון וידאו של רכבים שנעים בכביש, אותו סרטון שגם הראיתי לכם בחלק הראשון, כן, רגע, שנייה, נסגור את זה, נצל. אוקיי. זה לא אמור להיות לקפוץ ככה. ככה זה כשעושים דמו בלייב. טוב. בואו נסגור את המטלאב ונעלה עוד פעם. אז זה הסרטון שראיתם קודם, ואם אני אנסה עכשיו לסווג כל בלוב, רגע, קודם כל עכשיו אני מסמן לי את האובייקטים שנעים, זה גם ראינו בחלק הראשון, נכון? עכשיו, אם אני אנסה לסווג כל בלוב בעזרת AlexNet, לחצתי פה על איזה משהו בעכבר, במחשב, אז אתם רואים שהרשת שלנו נותנת לנו תוצאות ש... בחלק ניכר מהזמן הן במקרה הטוב שגויות, במקרה הרע הן הזויות,
אתם ראיתם פה כל מיני דברים, היה איזה קטע שהוא קרא למכונית, שהוא אמר שהמכונית הזאת זה לפטופ, ראיתם? מה שאנחנו נרצה שיקרה זה שאנחנו נרצה שהרשת שלנו תסווג את האובייקטים שזזים לאחד מבין הקלאסים הבאים, מכונית, מסעית, טנדר, מטענית, ורכב פנאי שטח, SUV. אני אלחץ פה עוד פעם על משהו אצלי במקלדת שישנה את האופציה שאיתה עובד הדמו. אוקיי, אז עכשיו הוא טוען שזה moving van. משום מה זה נתקע לי. אוקיי, אבל בעיקרון זה הכיוון שאליו אני רוצה להגיע. שהוא יסווג לי כל רכב שנוסע לאחד מבין הקלאסים שאמרתי קודם, מכונית, מסעית, טנדר, ון ורכב פנאי שטח. ועכשיו נראה מה צריך לעשות כדי לקבל את התוצאה הזאת שהתחלנו לראות. אוקיי. אוקיי. אז זה מוביל אותנו אל הנושא השני של ההרצאה, שזה אימון של רשת מאומנת כמו AlexNet, כדי שהיא תדע לסווג אובייקטים מקלאסים חדשים, גישה שנקראת Transfer Learning. למה לנו לאמן מודל חדש? מתי אנחנו מאמנים מודל חדש? אנחנו מאמנים מודל חדש כשהמודלים השימושיים כמו AlexNet לא עובדים טוב על הדאטה שלנו, כמו שאנחנו ראינו, כשמודל כמו AlexNet אומר לנו שהמכונית זה לפטופ. אנחנו מאמנים מודל חדש כשאין מודל מאומן אחר שמתאים למידע שלנו, למשל בגלל הממדים של התמונות או הדאטה טייפ שלהם וכדומה. ואנחנו מאמנים מודל חדש כדי לשפר את הדיוק של הסיווג בעזרת מודל שהוא ספציפי לבעיה שלנו. כלומר, אם למשל אנחנו יודעים שאין שום סיכוי שבווידאו שלנו אנחנו נראה לפטופ, אז למה בכלל לתת למודל אופציה לתת כזה לייבל, להגיד שיכול להיות לו לפטופ? אפשר מראש לאמן את המודל כדי שהוא לא יוכל לבחור בכלל בלייבלים לא רלוונטיים. עכשיו, בדיפ לרנינג יש שתי גישות לאימון של מודל חדש. דרך אחת זה לאמן מודל חדש מאפס, שזו גישה שהיא טובה באפליקציות חדשות או בכאלה שיש להם הרבה קלאסים אפשריים. בשביל לאמן מודל חדש מאפס אנחנו צריכים הרבה תמונות עם לייבלים. צריך לתכנן ארכיטקטורה של רשת שתצליח ללמוד את הפיצ'רים שדרושים לצורך סיווג. צריך חומרה חזקה וצריך הרבה זמן. כי התהליך של האימון יכול לקחת ימים ואפילו שבועות. דרך אחרת היא לבצע פיינטיונינג לרשת קיימת. זו שיטת עבודה מאוד נפוצה באפליקציות של דיפ לרנינג, שהזכרתי קודם, זה נקרא טרנספר לרנינג. בגישה הזאת אנחנו לוקחים רשת שאומנה על אוסף גדול של תמונות כמו AlexNet, ומשתמשים בה בתור נקודת התחלה. אנחנו מזינים אותה בתמונות של קלאסים שהיא לא מכירה, ובעצם עושים לה משקולות של הפיינטיונינג, כדי שנוכל לפתור בעיית סיווג או גילוי חדשה. מה שעומד מאחורי הדרך הזאת זה שהרשת המאומנת כבר למדה סט עשיר של פיצ'רים שניתן ליישם אותו על מגוון רחב של תמונות, והלמידה הזאת ניתנת להעברה לצורך ביצוע משימה חדשה. הפיינטיונינג לרשת הוא מתבצע על ידי שינויים קטנים למשקולות, כדי שהפיצ'רים המקוריים שנלמדו הם יוכלו לסייע גם במשימה החדשה שאיתה אנחנו מנסים להתמודד. היתרונות בטרנספר לרנינג זה שבעזרת השיטה הזאת לא חייבים להשתמש בכמות גדולה של תמונות עבור האימון. אם קודם, עבור רשת שאנחנו מאמנים מאפס, היינו צריכים מיליונים, עכשיו מספיקות כמה אלפי תמונות, זה משמעותי. גם זמן האימון הוא קטן עכשיו משמעותית, הוא קטן משמעותית. במקום ימים או שבועות בשיטה הראשונה, אנחנו מדברים פה על דקות או לכל היותר שעות. כמובן שזה תלוי במידת הדמיון בין הבעיה המקורית והבעיה החדשה. בעזרת השיטה הזאת אנחנו יכולים לעזר במודלים מעולים שכבר קיימים, אבל אנחנו צריכים ממשק לקרביים של הרשתות המקוריות כדי שאנחנו נוכל לשנות אותם ולשפר אותם עבור המשימות החדשות שלנו. וגם זה משהו שמטלאב הופך למאוד פשוט. אז מה שאנחנו נעשה כעת בדוגמה של סיווג רכבים בעזרת טרנספר לרנינג, זה יהיה לקחת את הרשת AlexNet שלנו, שיודעת להבדין בין 1,000 קלאסים כמו שראינו, נזין אותה במידע חדש, מידע של תמונות, כדי לקבל מסווג שיודע להבדיל בין אותם חמישה קלאסים, מכונית, SUV, טנדר, ון ומסעית. אוקיי, אז נחזור למטלאב.
בשלב הראשון מה שאנחנו נרצה לעשות זה יהיה לטעון את כל אלפי תמונות האימון שלנו לתוך מטלאב. התמונות שלנו מסודרות בחמש תיקיות שונות, כל אחת לפי הלייבל שאליו היא שייכת. בואו נראה פשוט כמה מהן. כאן התמונות שלי, אז מה בא לכם לראות? מכוניות. אז יש פה הרבה הרבה תמונות של מכוניות ומסעיות וכולי. בסדר? אז כאן התמונות שלי יושבות. ויש פה כמה אלפי תמונות, וכדי להיווה כזאת כמות של תמונות למטלאב ולנהל כזאת כמות של תמונות, אנחנו צריכים איזשהו כלי. זו משימה לא פשוטה בדרך כלל, אבל במטלאב זה מאוד קל. יש את הפקודה Image Data Store, שהזכרתי אותה מוקדם יותר, היא נוספה ב-R2016A. היא קוראת אוטומטית את כל התמונות בתיקייה, אפשר גם לקבוע אם אנחנו רוצים לטעון תת-תיקיות, כן, include subfolders, ואפשר גם לתת לכל תמונה את הלייבל לפי השם של התיקייה שבה הוא נמצא. זאת אומרת, מה שמכתיב לי, אם מטלאב יזהה, ידע שזה מסעית או מכונית או משהו אחר, זה לפי התיקייה שממנה התמונה הגיעה, לפי הנתיב בעצם. מה? רזולוציה? אני לא בטוח שהשאלה מתאימה. כרגע אני עוד לא עוסק ברזולוציות. התמונות האלה ספציפית הן 152x47 ו-191, זה מימדים שונים. אני אבצע את הריסייזינג כבר עוד מעט בתוך הקוד. אוקיי. עם הפקודה הזאת, עם ה-Image Data Store, עכשיו קיבלתי אובייקט של Image Data Store, אני יכול להפעיל את האופציה של Count Each Label כדי לספור כמה תמונות יש לי בכל קטגוריה. אז אתם רואים, יש לי כמה אלפים של תמונות, לא בהכרח שכל קלאס יש לו אותו מספר של תמונות גם בתיקייה שלי. אוקיי. על האובייקט של ה-Image Data Store אני יכול להפעיל את הפקודה Split Each Label. כדי, במקרה הזה מה שעשיתי זה היה לבחור תמונה רנדומלית אחת מכל קלאס ולהציג לכם אותה, אבל הפקודה הזאת שימושית עוד יותר למקרים שבהם אנחנו נרצה לפצל כל לייבל לקבוצות, לסט אימון ולסט של בדיקה. עוד מעט נעשה את זה. אז אם נריץ את זה, אז אנחנו רואים כאן עכשיו את חמשת הקלאסים שלנו. אז בעצם טראקס, בעצם הכוונה פה זה לפיקאפס, וביג טראקס זה בעצם טראקס, זה המשאיות שלנו. אוקיי. עכשיו, מה שעשיתי פה עם Split Each Label זה היה לקחת 70% מהתמונות בכל קטגוריה ולהכניס אותם לטריינינג סט שלנו, ואת היתר אני שמתי בצד כדי שנוכל אחר כך לבדוק את המודל שלנו על דאטה שהוא לא פגש בתהליך האימון. אפשר גם להגדיר פונקציית קריאה מותאמת אישית, למשל כזו שפרט לטעינה של התמונה היא גם תבצע לה ריסייזינג. כי אנחנו ראינו שאנחנו צריכים ריסייזינג, אז זה פה ב-Read and Process Image, אתם יכולים לראות שהוא מבצע את הריסייזינג וריפוד, זה מה שקורה כאן. או כל עיבוד מקדים אחר שאני רוצה לעשות, אני יכול לבצע בעזרת פונקציה כזאת. אז בקטע קוד הזה הגדרתי פונקציה של פונקציית קריאה מותאמת אישית, ואני אשתמש בה בטה. טעינה של התמונות, אוקיי. אז עכשיו נשארתי עם קצת פחות תמונות, כן, 70% מכל קלאס. מה? זה בעיקרון רצוי, כדי שלא... תקחי את המקרה הקיצוני, אם תקחי 1,000 תמונות של מכונית ותמונה אחת של משאית ותמונה אחת של ון, אז תייצרי פה רשת שהיא מאוד מותאמת לקלאס ספציפי. במקרה הזה לא שיניתי את הכמות של התמונות, שמרתי על החלק היחסי, אבל אני יכולתי לחתוך את זה לפי הקלאס שיש ממנו הכי מעט תמונות, עשיתי את זה בגרסה הקודמת של הסמינר. אוקיי, אז ניקח עכשיו שוב פעם את אלכסנט ונסתכל עליו.
שכבה 23, הפולי קונקטד האחרונה, היא מבצעת סיווג לאחת מתוך 1,000 קטגוריות. וראינו גם מה הם אותם 1,000 קטגוריות. אבל אנחנו רוצים לסווג לקטגוריות פלט שונות עכשיו. ולכן השלב הראשון שאנחנו צריכים לעשות עכשיו בשינוי של הארכיטקטורה של הרשת, כחלק מהתהליך של הטרנספר לרנינג, זה להחליף שתי שכבות עם כל האינפורמציה שבהם, זאת אומרת המשקולות, מספר קטגוריות פלט, שמות קלאסים, אני צריך להחליף אותם בסט של שכבות שיאפשרו לי לסווג את האינפורמציה שלי שנכנסת לתוך אחת מחמש הקטגוריות הרצויות. ומה שאני משנה, אני משנה בעצם את שכבה 23 ו-25, אני משנה אותם כאן, 23 ו-25, ככה שיבוצע לי סיווג לפי מספר האובייקטים שיש לי, שזה חמישה אובייקטים, זה מה שקורה כאן. אוקיי. עכשיו, בתהליך האימון, הרשת משתנה בקצב שמוגדר על ידי learning rate, קצב למידה, וכשעושים fine-tuning, כמו בטרנספר לרנינג, אנחנו לא רוצים שהרשת תשתנה יותר מדי, בטח שלא השכבות הראשונות, אלה שעד השכבות שבהם עכשיו נגעתי, 23 ו-25, בעיקרון ה-learning rate של השכבות הראשונות הוא מלכתחילה נמוך כאן, אז אין מה להקטין אותו עוד יותר, למרות שאפשר להוריד אותו אפילו לאפס. מה שכן הייתי רוצה זה להאיץ את הלימוד של השכבות החדשות, אותם אלה שהתקנתי עכשיו, כי אני רוצה שהם ישתנו מאוד מהר בהשוואה לשאר הרשת. ואפשר לשלוט את זה על ידי הפרמטר של learn rate factor, יש כזה פרמטר למשקולות ולבייסים של כל שכבה. אוקיי. עוד קצת לפני שנאמן, איך אפשר לדעת מה קורה במהלך האימון? יש שתי דרכים, אחת זה להציג את המידה של הדיוק תוך כדי שהאימון מתקדם, זה מאפשר לנו לדעת אם אנחנו בכיוון הנכון או שכדאי לעצור ולשנות את הסטאפ. הדרך השנייה היא להנחות את האימון לעצור כשמתקיים תנאי מסוים. אז פה אתם רואים איזה קולבק שנועד לאפשר את זה. בסוף אני אראה לכם, ניתן לכם קישור שתוכלו להוריד את כל הקבצים, כל האם-פיילים וגם התמונות. אני פשוט רוצה שתבינו טיפת הקוד. יש עוד הגדרות שאפשר להגדיר לפני שמתחילים לאמן, הגדרות כלליות כמו מספר התמונות שמעובדות ביחד לפני שמשקולות מתעדכנות, או מספר האפוקס, שזה מספר המעברים על כל המאגר של התמונות במהלך האימון. את ההגדרות האלה אפשר להגדיר בעזרת הפקודה Training Options. זהו, אפשר עכשיו לקחת את הרשת המקורית, זה Layers, ואת ה-Training Options, שהרגע הגדרתי, ואת הטריינינג דאטה סט שלי, אוסף התמונות, ולהכניס את זה לתוך הפקודה Train Network, ולהתחיל באימון. האימון בעזרת GPU 1 לוקח, על המחשב שלי, משהו כמו 26-27 דקות, אז כדי לחסוך בזמן, בואו לא נעשה את זה עכשיו, אלא עוד רגע ניתן את התוצר, למרות שבאמת זה 26-27 דקות, זה לא המון. אם כן הייתי מריץ את האימון, אז השיפור בדיוק תוך כדי שהאימון מתקדם היה נראה בערך ככה, אני אתקדם טיפה עם הסרטון, סרטון של איזה 5 דקות, אתם רואים פה באיזה אפוק אני נמצא, מה מיני בטש לוס, וזה הולך ומתקדם. כמו שאמרתי, זה 25 דקות, הסרטון הזה מואץ פי 5 בערך מהמהירות בפועל, אז אחרי 5 דקות בערך אתם רואים את הטריינינג אקיורסי מאוד גבוה, זאת אומרת שגיאה מאוד נמוכה, וכמו שאתם שמים לב, הגענו פה, בעצם הוא סיים אחרי 12 אפוקס, לא הגענו למספר המרבי שהגדרנו, שעמד על 20, פשוט כי אחד התנאים היה שהאימון ייעצר ברגע שהדיוק עולה מעל 99.5%. אז מכיוון שבדיוק כאן זה קרה, אתם רואים 0.0036, אז זה תנאי הסיום והוא עצר. אז זה היה עם GPU. למי שאין לו GPU נתמך, כן, אני עשיתי את זה עם GPU 1, למי שאין לו GPU נתמך, אז החל מ-R2017A, מהגרסה החדשה, אפשר לאמן עם ה-CPU בלבד. אתם לא צריכים GPU, כמו שאתם זוכרים את כל הדרישות שאמרתי, כרטיס של NVIDIA, Compute Capability 3 ומעלה. מי שאין לו GPU נתמך, יכול לאמן מ-2017A רק עם ה-GPU.
רק שימו לב להבדלים בין, בין הזמני אימון, למעלה זה CPU, למטה זה GPU, תראו, ה-GPU כבר מסיים, כשה-CPU בקושי ישלים מניין איטרציות. בסדר, עוד בשש פה. זה סרטון שמואץ פי 60 בהשוואה למהירות בפועל, אז ה-GPU סיים 2400 איטרציות, ה-CPU בקושי על 9 או משהו כזה. אז העבודה עם ה-GPU האיץ את הביצועים בערך פי 400 פה. אבל מי שאין לו GPU נתמך או לא רוצה לקנות פארלל קומפיוטינג טולבוקס, אז יצטרך לחכות טיפה יותר, אבל הוא יקבל תוצאה. אוקיי, נחזור למטלאב. אני אטען עכשיו את התוצר של האימון, אמרתי, רציתי לחסוך פה איזה כמה דקות, ועכשיו אני אעביר את אותם 30% מהתמונות שהשארתי בצד, אני אעביר אותם דרך הרשת שלנו כדי לבדוק איך המודל שלנו עובד על דאטה שהוא לא פגש בתהליך האימון. ובשביל זה אני אשתמש בפקודה Classify. גם החלק הזה לוקח טיפה זמן, אז כדי לא להמתין, אני אתן תוצאה של ההפעלה של הפקודה הזאת מוקדם יותר, בסדר, זה פה. בעיקרון, גם הפקודה הזאת יודעת להשתמש ב-GPU, כשמ-R2016B, אם אין לכם GPU נתמך, אז Classify יודעת לעבוד גם עם CPU. Classify נותנת לי את הקלאס שאליו הרשת סיפגה כל תמונה, ואפשר להשוות את זה מול ה-Ground Truth. אני יודע מה הייתה אמורה, מה הרשת הייתה אמורה לתת. אז יש את הפקודה Confusion Mat, שנותנת לי את ה-Confusion Matrix. כאן. אז אתם רואים אותה פה, את ה-Confusion Matrix. ב-Confusion Matrix השורות הם הקלאסים האמיתיים, והעמודות זה הקלאסים שאליהם הרשת סיפגה. כשהאידיאל זה לקבל מטריצת יחידה, זאת אומרת שהקלאס האמיתי זה גם מה שהרשת סיפגה. זאת אומרת, מטריצה שבה יש אחד עם באלכסון וכל השאר אפסים. אבל אפשר לראות שרוב הקלאסים פה סופגו נכון, כן, ב-95% מהמקרים פחות או יותר, יש כאלה שאפילו קצת יותר, קצת פחות. הקלאס השלישי סווג ב-98%, מה זה היה הקלאס השלישי? זה היה ה-SUVs, אוקיי. אם נחשב ממוצע על האלכסון, אז זה ייתן לנו את אחוז הדיוק של הרשת בבעיה שלנו. זה הממוצע על האלכסון. זה יצא מעל 95%, שזה די יפה. עכשיו, ב-R2017A נוספה פקודה חדשה למטלאב הבסיסי, לא לכלים של עיבוד תמונה, פקודה שנקראת heatmap, שאפשר לעזר בה, הנה פה, אפשר לעזר בה כדי לצייר את ה-confusion matrix בצורה יותר נוחה ונחמדה ויזואלית. תכירו את heatmap. ואפשר גם לייצר ולהציג Confusion Matrix אפילו טיפה יותר מתוחכמת עם עוד כמה שורות של קוד, תהיה לכם גישה לזה, זה מראה לכם כבר את הדיוקים של כל קלאס, מוצאים, וזה מה שרואים פה. אוקיי, בואו נצלול קצת יותר לתוך הרשת שלנו, הרשת המאומנת, כדי שהיא לא תהיה סתם קופסה שחורה. ניתן תמונה של מכונית לדוגמה, זאתי. ובעזרת הפקודה Activations, אפשר לקבל את ה-Activations, במקרה הזה של שכבת הקונבולוציה הראשונה. אוקיי. מה אנחנו רואים פה? בעצם כל שכבת קונבולוציה מורכבת מהרבה מערכים דו-ממדיים שנקראים ערוצים. ועם קצת קוד, אפשר לראות כאן את 96 ערוצים השונים בשכבת הקונבולוציה הראשונה, 96, אתם זוכרים, זה הפרמטר שהופיע ברשת. הערכים בכל הערוץ הם תואמים את המיקומים של הפיקסלים בתמונה המקורית, והם נעים בין 0 ל-1. כשפיקסלים לבנים, הפירוש שלהם, המשמעות שלהם זה activations חזקים חיוביים, ופיקסלים שחורים, הפירוש שלהם activations שליליים חזקים. ערוץ שהוא בעיקר אפור, הוא פשוט לא מגיב יותר מדי לתמונת קלט שלנו. אם נשווה את הפיגר הזה שקיבלנו לתמונה המקורית, אז אפשר להבין חלק מהפיצ'רים שהרשת למדה בשלב הזה, שהוא יחסית שלב די מוקדם עוד ברשת, ולכן הפיצ'רים הם גם פיצ'רים די בסיסיים, למשל כמו צבע או אג'ים בכיוון מסוים. למשל, אפשר לראות כאן, בערוץ הזה, שזה ערוץ שהגיב שלילי בצורה חזקה לצבע לבן. אתם רואים שהגלגלים והפנס, שהם לבן בתמונה המקורית, הם פה שחור. זה ערוץ שמגיב שלילי חזק.
יש גם ערוץ שמגיב חיובי לצבע הזה בצורה חזקה, אפשר לראות פה למטה. כמובן שהערוץ שמגיב שלילי חזק הוא פחות רלוונטי, למה? כי יש לנו אחרי זה את השכבה של ה-Rectified Linear Unit שמגיעה אחרי שכבת הקונבולוציה הזאת ובעצם מאפסת את כל המספרים השליליים. באופן דומה אפשר לראות את ה-Activation של שכבות הקונבולוציה הבאות, ככל שאנחנו צוללים יותר עמוק ברשת, הפיצ'רים שנלמדים, הם משלבים פיצ'רים משכבות מוקדמות יותר, והם בעצם פיצ'רים יותר מורכבים. למשל, אפשר לראות כאן, אם נעשה activations לשכבת ה-Rectified Linear Unit הרביעית, אנחנו נראה ערוץ שמגיב חזק, אני מראה לכם את התמונה המקורית לצד אחד הערוצים בשכבה הזאת, זה ערוץ שמגיב חזק לגלגלים. בסדר? אז מה שהתחיל כערוצים שיודעים לגלות לנו פיצ'רים בסיסיים כמו צבע או אג'ים, כבר מתקדם בשכבות הבאות לערוצים שיודעים לגלות לנו מבנים יותר מתוחכמים כמו גלגלים. ואם רוצים לחזק את המסקנה הזאת, אפשר פשוט להכניס תמונה חדשה ולראות, הנה כאן לקחתי תמונה חדשה, רגע, ואפשר לראות, הנה זו תמונה אחרת, לראות שגם בה יש activations חיוביים חזקים באזור הזה של הגלגלים, לא רק, אבל גם. זה דבר נחמד, כי אנחנו בעצם בשום מקום לא אמרנו לרשת ללמוד על גלגלים. היא פשוט למדה לבד שגלגלים זה פיצ'ר חשוב בשביל להבדיל בין הקלאסים שלנו. גלגלים יותר קטנים, יותר גדולים, תלוי אם אנחנו במכונית או מסעית. צריך רק להיזהר לא לרדת עמוק מדי ברשת, כי אז כבר מקבלים דברים שאי אפשר לעבוד איתם, זה נגיד מה שאתם רואים פה. בסדר, ירדתי פה ל-Fully Connected 6. איך? זה הערוצים, זה במקרה הזה היה תוצר של Rectified Linear Unit, ופה זה מוקדם יותר של שכבת הקונבולוציה הראשונה. כן. אוקיי. כן. השכבות היותר עמוקות הן אלה שאני רוצה שישתנו. עמוקות, כי שם מתבצע לי הסיווג. שם בסוף מתקבלת ההחלטה האם המקוריות, הראשונות, זה שכבות שמגלות דברים בסיסיים, אז לא תשנה את הבסיס, אג'ים, צבע, המספרים היותר גבוהים, כן? אוקיי. אוקיי, בואו נתקדם טיפה. אז יש את הפקודה Activations שהראיתי לכם, שהיא יודעת להשתמש ב-GPU, וגם אותה, אגב, מ-R2016B, מהגרסה לפני האחרונה, אם אין לכם GPU, אז אפשר להפעיל אותה על ה-CPU. בגרסת R2017A, אני אריץ את זה רגע ואני אסביר, ב-R2017A הוסיפו פקודה חדשה שמסייעת להבין עוד טיפה מה קורה בתוך הרשת שלנו, הפקודה Deep Dream Image, Deep Dream Image, שגם היא בדיפולט שלה זה לעבוד על ה-GPU, אלא אם אין לכם GPU נתמך. מה שאני עשיתי זה לבקש ממטלאב לייצר לי עבור כל קלאס את התמונה שתפעיל הכי חזק את הערוץ המתאים, במקרה הזה בשכבה מספר 25, שזאת שכבת ה-Fully Connected האחרונה שלי. אנחנו בעצם מריצים את הרשת הפוך, ומכווננים את התמונה המקורית כדי שמידת הביטחון של הרשת בסיווג שלה תהיה יותר גבוהה. ואוסף התמונות שהולך ונבנה פה עבור כל אחד מהקלאסים, הוא מדגיש את הפיצ'רים שהרשת למדה, ולכן זה כלי מאוד חשוב להבנה של הרשת. אלה תמונות שאם תכניסו אותן, הם בעצם, תכניסו נגיד את התמונה הזאתי, אז הרשת תחליט בוודאות מאוד גדולה שמדובר בביג טראקס. איך? הצבעים. זה התמונות, זה תמונת RGB שאתה מקבל פה. זה תמונת RGB. היי. תמונת RGB. אוקיי. השתמשנו קודם בפקודה Classify, נכון?
מה שלא אמרנו זה שהיא יודעת להחזיר כפלט לא רק את הקלאס שאליו היא סיפגה את התמונה, אלא גם את השיערוך לשגיעת הסיווג, שזה היא מחשבת על סמך המידע של האימון. אני אגריל כמה תמונות לדוגמה, ובכל פעם ניתן תמונה, כן, ניתן תמונה, ונסווג עם הרשת שלנו, עם קלאסיפיי ועם הרשת, את התמונה הזאת, ונציג את מידת הביטחון שלנו בתוצאה. בוא נריץ את זה ככה כמה פעמים. כן. שנייה, נסגור פה איזה כמה דברים שפתוחים. אז הדבר הזה, הוא אומר שזה ביג טראק ברמת ביטחון של 100%. זה הוא אומר שזה מכונית במידת ביטחון של 100%. זה מסעית, או אמרתי שהמסעיות זה בעצם האבנים. וזה דווקא הסיווג לא נכון, זה לא SUV, ואתם רואים שהוא גם אומר שזה לא ב-100%, הוא בטוח שזה SUV. בואו נחזור לוידאו שהתחלנו לראות קודם, ואם נסתכל עכשיו על אחד מהפריימים מהסרטון, ונעביר אותו דרך הרשת ונראה מה היא מסווגת אותו, אז זה הפריים שלי, והרשת אומרת שמה שיש פה זה, רגע, מה הלייבל? היא אומרת שזה ביג טראק, מה שאתם רואים פה. זה ביג טראק? הרשת סיווגה את התמונה כולה לביג טראק, ואגב, ברמת ביטחון מאוד גבוהה, אם נלך לקונף, ב-99.7% היא סיווגה את זה לביג טראק, את הדבר הזה. כי? בסדר, אבל קודם כל הביג טראק זה לא האובייקט הדומיננטי בתמונה. האובייקט הדומיננטי, יש פה הרבה יותר מכוניות, זה ממש לחפש את הביג טראק בצורה מאוד... אתם ממש מכריחים אותי לחפש את הביג טראק פה, זה לא תוצאה טובה. פשוט צריך לשים לב, התוצאה שאנחנו קיבלנו, שימו לב, התוצאה שקיבלנו היא על התמונה כולה, לא על האובייקט שזז. כלומר, הרשת שלי תמיד מסווגת את כל התמונה שאני מכניס לה. אני צריך, אם אני רוצה שתסווג לי רק אובייקט מסוים, ותגיד לי אם זה מכונית או מסעית או משהו, אני צריך לחתוך את האובייקט שינה, כמו שעשינו מוקדם יותר, לחתוך את האובייקט שינה ולסווג רק את האזור שמכיל אותו בלבד. אז אם נטען את הסרטון עכשיו, כאן עם וידאו רידר, וכמו שראיתם מוקדם יותר, נאתר בכל פריים שלו בעזרת foreground detector את הפיקסלים שזזים, ונעשה קצת blob analysis כדי לחלץ את הבאונדינג בוקס על האובייקטים שמכילים מעל 500 פיקסלים, ונסמן את הבאונדינג בוקס על גבי הסרטון המקורי. מקווה שזה יעבוד לי עכשיו. אוקיי, ועכשיו אני אריץ את זה. אוקיי. אז בעצם עכשיו מה שעשיתי זה לחתוך רק את מה שמכיל לי את האובייקט שזז, ולסווג רק את הדבר הזה שזז. וגם אני מחזיר לכם פה את התוצאות של הסיווג. בסך הכל אני חושב שהתוצאות יפות, נכון? מהיר מדי, הנה זה מכונית ב-100%, זה SUV ב-100%, זה הטראק, גם זה טראק, בסך הכל תוצאות יפות. עכשיו, הדוגמה שאתם ראיתם עכשיו, נעצור את זה רגע, אוקיי. הדוגמה שאתם ראיתם עכשיו היא המחיש עדיין טוב למה MATLAB היא סביבה אידיאלית לחקר ופיתוח של אלגוריתמים של Deep Learning. היא הופכת משימות די מורכבות בתחום הזה למאוד קלות, והיא מאפשרת לנו להתמודד עם כל האתגרים שנזכרתי מוקדם יותר בעבודה עם Deep Learning. בגלל זה אמרתי שמטלאב הופכת את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד, וכרגיל הכל גם מתועד ומוסבר בצורה מאוד ברורה בהלפ של התוכנה.
כמו שראינו, MATLAB מאפשרת לנו לנהל בקלות את הסטים הגדולים של התמונות עם הפקודה Image Data Store. יש פה בשקף הזה מילה אחת שעוד לא התייחסתי אליה, המילה Label, אני אדבר עליה בדוגמה השלישית והאחרונה עוד מעט. עוד יכולות של MATLAB מאפשרות לנו להאיץ את האלגוריתמים של ה-Deep Learning עם ה-GPU. לא דיברנו יותר מדי בחלק הזה על מה זה GPU, או איך הוא עובד, או איך להשתמש בו, פשוט מהסיבה הפשוטה שמטלאב מטפל בשבילנו בכל הדברים אחרי הקלעים. אם עוד בחלק הראשון הראיתי לכם איך עושים, איך מעתיקים את התמונה מה-CPU אל ה-GPU ומחזירים, פה בכלל לא התעסקתי עם זה, זה היה שקוף לי לגמרי. זה פשוט עובד ועובד מהר. הברירת מחדל של כל האלגוריתמים שנתמכים על ידי GPU היא כמובן להשתמש בו, אם זמין כרטיס שאנחנו צריכים שיהיה במחשב. אם לא, אם אין לכם כרטיס כזה, או אם אתם בחרתם במפורש לא להשתמש ב-GPU, אז יעשה שימוש ב-CPU. שימו לב שהחל מ-R2017A, מהגרסה החדשה, אפשר גם לאמן מודלים עם כמה GPU'ים דרך MATLAB, או אפילו על קלאסטר. וכמו שאתם רואים פה בשקף, כמובן, ככל שאנחנו משתמשים ביותר GPUs, אפשר לאבד יותר תמונות בכל שנייה ושנייה. ראינו גם את יכולות הוויזואליזציה והדיבאגינג של MATLAB בתחום הזה של Deep Learning. ה-Deep Neural Networks הם לפעמים נתפסות כקופסאות שחורות וקשה לדעת מה קורה בפנים, והראיתי לכם ב-R2017A את היכולות ויזואליזציה שנוספו ב-R2017A ויכולות דיבאגינג. אז אם זה הטריינינג Accuracy Plot, שהראיתי לכם את הסרטון, שהוא עוזר לנו, תוך כדי שהאימון מתקדם, הוא עוזר לנו לדעת אם הוא מתקדם בכיוון הנכון. ואם הרשת כבר מאומנת ואנחנו רוצים לדעת מה היא למדה, אז החל מ-R2017A ראינו את הפקודה Deep Dream, שכאן עוזרת לגלות תרנגול להודו, לדעת שזאת התמונה שצריך להכניס כדי שהרשת תדע שהקלאס הזה זה בוודאות תרנגול להודו. עוד לפני R2017A, אם הייתה לנו רשת מאומנת ורצינו לדעת מה היא למדה, אז היה אפשר ועדיין אפשר להציג את ה-Activations, כמו שראינו במקרה הזה, בסט של התמונות האלה, רואים פה ערוץ שמגיב חזק לעיניים ופה. בסדר? זו דוגמה שמגיעה באלפ, אפשר לראות אותה. כמו כן, היה אפשר ועדיין אפשר לראות גם את המשקולות של שכבת הקונבולוציה, כדי לאתר כל מיני בעיות קריטיות באימון שהתבצע. ראינו איך MATLAB מקלה עלינו להשתמש ברשתות שימושיות מפורסמות יותר או פחות, כדי שלא נצטרך להתחיל מאפס. אז הזכרנו את AlexNet ו-VGG16 ו-VGG19, שאפשר לטעון אותם עם שורת קוד אחת. והחל מ-R2017A, החל מהגרסה החדשה, יש כבר אפשרות גם לייבא מודלים מקפה. למי שמכיר מהקפה מודל זו, אז יש לנו עכשיו את הקפה אימפורטר. ונקודה אחרונה, לפני שנעבור להדגמה השלישית והאחרונה, עד עכשיו אנחנו דיברנו רק על סיווג, שזו פעולה שבה אנחנו מקבלים קטגוריות בדידות או לייבלים. אבל בסופרוויזד לרנינג יש עוד ענף שנקרא רגרסיה, שבו אנחנו מקבלים פלט רציף, מספרים. אז החל מ-R2017A, אפשר לאמן CNNs למשימות של רגרסיה, למשל, למצוא זווית שבה אני צריך לסובב דברים, או פרמטרים של קווי הפרדה בין נתיבים. הוספנו את הפקודה Regression Layer, כדי שנוכל להוסיף שכבת רגרסיה בסוף הרשת, ומה שאתם רואים פה זה דוגמה מתחום העקיבה, שעושה שימוש בזה בשביל לחזות את המיקום של נקודות חשובות בפנים. בסדר? וזה עוקב אחרי זה. אז ההדגמה האחרונה היא תעסוק בגילוי של אובייקטים בתמונות ובווידאו. הסעה יוצאת עכשיו, למי שצריך, הסעה יוצאת עכשיו. הדוגמה האחרונה תעסוק בגילוי של אובייקטים בתמונות ובווידאו, וסיווג שלהם בשיטות מתקדמות. אוקיי, מה קורה אם התמונה שאנחנו רוצים להכניס לרשת לא מכילה רק את האובייקט שמעניין אותנו? ראינו קודם מה קורה כשהתמונה היא התמונה כולה ולא חתכנו רק אזור מסוים. מה קורה אם התמונה מכילה דברים נוספים? אז קודם, בדוגמה הקודמת, המזל שלנו היה ש... רצינו לסווג אובייקטים נעים, אבל מה, אז פשוט ככה יכלתי להבדיל בין מה שזז לבין הרקע, וחתכתי רק את האזור שלו והכנסתי לרשת. אבל מה קורה אם אין לי דרך לאתר את האובייקט שאני רוצה לסווג? למשל, כי האובייקט לא זז, האובייקט נייח, ואני עדיין רוצה לסווג את התמונה לקלאס מסוים. גם כלי רכב חונה זה משהו שהייתי רוצה לסווג, ובשיטה הקודמת, שמגיעה מהעולם של עיבוד תמונה וראייה מוחשבת, אנחנו התייחסנו אל רכבים חונים כאל רקע, ובחיים לא נמצא את הבאונדינג בוקס שלהם, ובחיים לא נסווג אותם לאחד מהקלאסים. אז בשביל להתמודד עם בעיה כזאת, אנחנו נצטרך להשתמש בשיטות גילוי אובייקטים
לא מעולם המשין, לא מעולם הקומפיוטר ויז'ן והאימג' פרוססינג, אלא בשיטות גילוי אובייקטים מעולם של דיפ לרנינג. מי שראה את הוורסיה הקודמת של ההרצאה הזאת, בטח זוכר שעבדנו אז עם RCNN, שזאת גישה, שיטה לגילוי אובייקטים שמשתמשת ב-CNNים כדי לסווג ריג'נס בתמונות. אלגוריתם, מה שהוא עושה בשלב הראשון זה להציע כל מיני אזורים מעניינים בתמונות, זה השלב של ה-region proposal, ואז בשלב השני הוא מכניס כל אזור לתוך CNN כדי לחלץ פיצ'רים, ובשלב השלישי הוא מכניס את הפיצ'רים של כל אזור למסווג כדי לקבוע מה יש בו. ומכיוון שאנחנו לא מסווגים כל אזור אפשרי על ידי sliding window, אלא עובדים בשיטה הזאת, נותנים לגלאי לאבד רק אזורים שסביר שיכילו אובייקט, אז זה מאוד מקטין את הסיבוכיות החישובית, וגם ראינו שזה נתן תוצאות יפות. ב-R2017A, בגרסה החדשה, נכנסו למטלאב פונקציות חדשות שמממשות מאמרים חדשים יותר מאותו מאמר של RCNN. והכוונה פה לאלגוריתמים יעילים יותר לגילוי של אובייקטים עם דיפ לרנינג, אלגוריתמים שנקראים Fast RCNN ו-Faster RCNN. ובקוד שלנו אנחנו עוד מעט נשתמש ב-Faster RCNN. ההבדלים בין השיטות הם קשורים לאופן של הבחירה של האזורים שיעובדו, ואיך האזורים האלה מסווגים. אז כמו RCNN, גם Fast RCNN משתמש באלגוריתם של ה-Region Proposal, אבל החלק הזה זה צוואר הבקבוק בתהליך, ובפאסטר RCNN, שזה מאמר משנה שעברה, מ-2016, פשוט טיפלו בזה על ידי מימוש של המכניזם של ה-Region Proposal בעזרת CNN, כלומר, בשיטה הזאת, ה-region proposal הוא חלק מהתהליך של האימון ומהחיזוי. הדוגמה שאני אראה לכם יכולה להיראות מסובכת, אבל היא די פשוטה. היא מכילה שלושה שלבים. קודם כל, לסמן את הדאטה שלנו בצורה נוחה ומהירה, כמו שאני אראה לכם עם אחד האפס. הדבר השני זה לאמן את הדיטקטור, ושלב שלישי להשתמש בו. זה הכל. אז בואו נחזור למטלאב בפעם האחרונה להיום. יש לי תיקייה, נעבור לתיקייה. יש לי כאן תיקייה Vehicles שמכילה קרוב ל-300 תמונות. איך אני יכול להסתכל עליהן בצורה נוחה? אז תכירו אפ מ-R2016B, מהגרסה הלפני האחרונה, אפ שנקרא Image Viewer. Image Browser, סליחה. אפשר להגיע אליו דרך האפס או פשוט לכתוב את הפקודה. הוא מאפשר לנו לראות תמונות שיש לנו בתיקייה או ב-Image Data Store, כן, אני יכול להכניס לו אובייקט של Image Data Store או להכניס לו שם של תיקייה, ואז הוא מראה לי את התמונות, אני יכול להחליף בין התמונות, לראות קצת אינפורמציה עליהן, עד עכשיו לא כל כך שונה מה-Explorer של ה-Windows, נכון? אבל בטח מנחשים שיש לזה פיצ'רים שאין ב-Explorer של ה-Windows, למשל, מה שנחמד בכלי הזה, זה שאם אני מוצא תמונה שמעניינת אותי, נגיד זו, אני יכול לפתוח אותה די מהר עם כל מיני אפס שימושיים אחרים, כמו ה-Color Thresholder שראינו בתחילת היום, או ה-Image Segmenter, בסדר, הוא פותח לי ישר אותה, ואני יכול להמשיך לבצע עכשיו סגמנטציה וכו'. אוקיי, אז בכל מקרה, מהתבוננות בתמונות שלנו פה, אפשר להתרשם, שאף תמונה לא נחתכה בצורה כזו שמכילה רק את הרכב שאני צריך לסווג, אלא יש פה עוד דברים בכל תמונה, ואני צריך למצוא דרך לאתר את הרכבים בתוך התמונה הזאת, ואז לסווג על איזה רכב בדיוק מדובר. כדי שהדיטקטור שאנחנו נאמן ידע לגלות רכבים, אנחנו צריכים לסמן לו איפה בדיוק יש רכבים בכל אחת מהתמונות שהראיתי לכם קודם. זו עבודה שיכולה להיות מאוד מייגעת, כי אנחנו עוד פעם צריכים ליצור טבלה שמכילה בעמודה אחת את הנתיב ושם הקובץ, ובעמודה נוספת את הבאונדינג בוקסס של הרכבים, או אם זה רכב אחד, באונדינג בוקס אחד, של כל הרכבים שיש לי בתמונה. אז ראינו קודם את ה-Ground Truth Labeler, ואמרתי שיש גם את הכלי ל-Labeling של תמונה, שנקרא Training Image Labeler, שהוא נוסף לפני 3 שנים, ב-R2014A, הוא הופך את המשימה הזאת להרבה יותר קלה ומהירה. אני פשוט אכניס את התמונות שלי לתוך האפ, אלך לאפ, Training Image Labeler. נוסיף את כל התמונות שלי מהתיקייה, כל אלה. נוסיף, אני רואה שכבר יש פה לייבל אחד, אז בואו פשוט נשנה לו את את השם ל-Vehicle.
אוקיי. ועכשיו אני פשוט עובר תמונה-תמונה ומסמן איפה יש לי את האובייקט שאני רוצה שהרשת, שהגלאי שאני אאמן ידע לגלות. אז אני עובר תמונה-תמונה, מסמן את זה, מסמן את זה, מאוד פשוט, ממש בקליקים של עכבר. לא, לא. אני יכול להוסיף גם עוד לייבלים. אני יכול להוסיף, זה לא חייב להיות רק ויקל, זה, אתה יכול גם עכשיו תמורי הצור והולכי רגל, אין שום בעיה, שאלה טובה. בסיום, ברגע שאני מרוצה, אני לוחץ על Export Region of Interest, ואני מקבל בוורקספייס, לא טוב, הוא אומר לי שיש לי עוד הרבה תמונות שלא סימנתי, אבל בואו נסתפק במה שסימנתי כרגע. כן. בסדר, אם אני אלך פה עכשיו, אז אני רואה כל תמונה, את הנתיב שלה ואת הרכבים, ואם זה רכב אחד או שניים, כמו שהשאלה שאלתה, אז יש פה שני bounding boxes. כדי לחסוך בזמן, אני לא אעבור עכשיו על כל התמונות שיש לי בתיקייה, כי יש שם איזה 300, בואו ניתן פשוט מט פייל שמכיל את הטבלה המלאה בנתונים עבור כל התמונות. אז יש לי את זה כאן שמור, ונסתכל למשל על התמונה העשירית. נסתכל על התמונה העשירית לפני ואחרי שסימנתי בה את הרכבים. אז פה סימנתי רק רכב אחד. אוקיי. נחלק עכשיו את הדאטה סט שלנו לסט של אימון וסט של בדיקה, כשלצורך האימון אני אשתמש ב-60% מהתמונות הראשונות, ואת היתר אני השארתי לבדיקה. כמו שאמרתי, CNN זה מרכיב בסיסי ב-Faster RCNN Object Detector, ומוקדם יותר אנחנו ראינו איך לשנות ארכיטקטורה של רשת קיימת, אבל במטלאב אפשר גם להגדיר רשת מאפס. אנחנו לא חייבים ללכת עם רשת קיימת, אפשר להגדיר רשת מאפס, שכבה אחרי שכבה, באמצעות פקודות. אז יש פה איזושהי פונקציית עזר שאני כתבתי, שאם ניכנס לתוכה, אז אנחנו נראה איך עם פקודות, אני מצליח להגדיר את השכבות השונות, כן, Image Input Layer מגדיר לי את שכבת הכניסה, Convolution 2D Layer מגדיר לי את שכבת קונבולוציה, וזה בשביל הפולינג ו-Relu, ויש את כל הפקודות האלה שמגדירות לי את השכבות השונות, וגם יש כאן את הקביעה של הגדרות האימון, Training Options, שימו לב ש... טוב, אני אראה לכם את זה, אני אראה לכם את זה עוד שנייה. מפונקציית העזר הזאת אנחנו קיבלנו גם את הרשת, layers, וגם את האובייקט של הגדרות האימון, שהפעם הוא מורכב, שימו לב, זה 4x1. זה אובייקט שמכיל 4 סטים של הגדרות אימון. למה צריך 4? כשמקודם ראינו שמספיק רק 1. כי באימון של Faster RCNN, הוא בעצם מבוצע ב4 שלבים. יש שני שלבים ראשונים שמעונים את הרשתות של ה-Detection וה-Region Proposal, ושני שלבים הבאים, הם משלבים את הרשתות האלה ליצירה של רשת אחת שתשמש לצורך הגילוי, ולכל שלב יכול להיות קצב התכנסות שונה, ולכן יכול להיות מועיל להגדיר הגדרות אימון שונות עבור כל שלב, אבל זה לא חובה. מה שאני עשיתי כאן, זה היה להגדיר קצב למידה מהיר יותר לשני השלבים הראשונים, מאשר לשניים האחרונים, כי האחרונים הם יותר שלבים של פיינטיונינג, ואפשר להדכן בהם את המשקולות בצורה איטית יותר. אוקיי? אז זה מה שעשיתי פה. שלב הבא, אחרי שהגדרתי מה הסט אימון שלנו, מה ה-CNN ומה הגדרות האימון, אני יכול להשתמש בפקודה Train Faster RCNN Object Detector כדי לאמן את הגלאי. זו פקודה שלוקח קודם כל הרבה זמן לכתוב אותה, כי יש פה כמעט 30 תווים, 29, ספרתי. גם לוקח לפקודה הזאת הרבה זמן לרוץ. אז אני אחסוך בזמן ואני אתן פשוט גלאי שכבר אומן מוקדם יותר. בסדר? Train Faster RCNN Object Detector, זה השם של הפקודה. ובואו נבדוק את הגלאי שלנו. אז אני אטען תמונה חדשה ואני אפעיל עליה את הגלאי בעזרת מתודת Detect. בסדר? טענתי תמונה, אני מפעיל עליה את הגלאי עם מתודת Detect, ואני אקבל פה את ה-Bounding Box של האובייקט, וגם ציון בין 0 ל-1 שנותן מדד למידת הביטחון בגילוי. אפשר למשל להחליט שאנחנו מתעלמים מגילויים שהציון שלהם נמוך. אפשר אגב גם לקבל לייבל לכל גילוי עם הפקודה הזאת, וזה שימושי אם אנחנו מנסים לגלות מספר אובייקטים, כמו שנשאל קודם, אני יכול לקבל לייבל לרכב, לתמרור, להולך רגל וכו'. אז הנה התמונה שלנו, יחד עם הסימון של הרכבים שהגלאי גילה בה, במידות ביטחון שונות. סך הכל התוצרות
התוצאות נראות מבטיחות, כן? אבל אם אנחנו רוצים להעריך את הביצועים של הגלאי בצורה יותר רצינית, אי אפשר להסתפק בתמונה אחת, וצריך לבדוק אותו על סט גדול יותר של תמונות. יש כל מיני פונקציות להערכה של גלאי אובייקטים, שמודדות מטריקות כמו average precision או low average miss rate. אנחנו נשתמש במטריקה של average precision, שמה שהיא עושה זה לתת לנו מספר אחד שמבטא את היכולת של הגלאי לבצע סיווגים נכונים, מה שנקרא precision, ואת היכולת שלו למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, מה שמסומן כ-recall. זה פה. אז השלב הראשון, אבל לפני שאני קורא לפונקציה הזאת, ל-evaluate detection precision, זה לאסוף את כל התוצאות של הגילויים, אני פשוט מפעיל את הגלאי על הטסט סט שלי, וכדי לחסוך טיפה זמן, אז שוב, אני לא אעשה את זה, אלא אני כבר אטען מידע מקודם, אבל אני מפעיל את הגלאי על כל אחת מהתמונות, מהטסט סט, ואני משווה את זה לגראונד טרוף שלי. בסדר? זה מה שקורה כאן. את כל זה אני מכניס לפונקציה Evaluate Detection Precision, שגם היא, זו פונקציה חדשה, היא נוספה ב-R2017A, ואת הפלטים של הפונקציה הזאת אפשר להציג בגרף של Precision Recall, כאן, שאני אסביר לכם עליו, ממנו אנחנו בעצם יכולים ללמוד איך היכולת של הגלאי לבצע סיווגים נכונים, משתנה כתלות ביכולת שלו למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים. במצב אידיאלי, הדיוק של הסיווגים היה אחד בכל רמה של ריקול, בציר X זה הריקול, אבל אצלנו זה לא ככה, וככל שאנחנו מנסים למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, אנחנו גם מתחילים לבצע טעויות, והדיוק הממוצע פה עומד על 0.6. אפשר לשפר את זה, למשל אם אני אוסיף עוד שכבות ל-CNN, או זה יצריך פשוט עוד תמונות וזמן אימון יותר ארוך. דרך אחרת, אם אנחנו עוסקים בגילוי של רכבים, זה פשוט להשתמש בגלאי רכבים מוכן, שמגיע, במקרה מגיע עם ה-Automated Driving System Toolbox, אותו כלי חדש שלנו מ-R2017A, יש פקודה שנקראת Vehicle Detector Faster RCNN, שהיא מחזירה גלאי רכבים שאומן בגישה של Faster RCNN, אומן עם תמונות של רכבים מקדימה, מאחורה ומהצדדים, בלי הסתרות, ועם CNN של 20 שכבות, ואת הגלאי הזה אני יכול להפעיל על התמונה שבדקתי מוקדם יותר. אתם זוכרים איך היו התוצאות? היה מידת ביטחון של 0.6 ו-0.9, כמעט 1. אני אפעיל עכשיו את הגלאי על אותה תמונה. רגע. זה הקודם. וזה מה שיש עכשיו. אז עכשיו הוא גילה עוד פעם את הרכבים, אבל עם הגילויים של שניהם הוא מאוד שלם, כן? 0.96, 0.98. זה תוצאה, מידת ביטחון מאוד מרשימה. לסיום, אני מפעיל את הגלאי הזה על סרטון וידאו, בגישת עבודה שנקראת System Object שראינו מוקדם יותר. כאן, את אותו גלאי שמגיע עם ה-Automated Driving System, Automated Driving System Toolbox. זה מה שאני עושה פה. וגם פה אתם יכולים לראות גילויים הם יפים מאוד, ואחוזי הביטחון בגילויים הם מאוד יפים. עכשיו, בהקשר הזה, עוד פעם, של Automated Driving System Toolbox, אני מזכיר לכם את האפ שהראיתי לכם בחלק הראשון של ההרצאה, שמאפשר לי להגדיר תגיות לאובייקטים בווידאו, ולעקוב אחריהם, ראינו את זה קודם. אוקיי. זה מתוך ה-Automated Driving System Toolbox. זה הכלי שלנו. אוקיי, אז האפ הזה שראינו, של ה-Ground Truth Video Labeler, הוא שונה מהאפ שמיועד עבור תמונות, שנקרא Training Image Labeler. מה שאתם רואים פה, אגב, זה ה-Training Image Labeler. וכאן אתם רואים דוגמה לגילוי, לסימון של כמה תגיות. בסדר? אז אם אתם עובדים באותם עקרונות שיצגתי פה, אפשר לאמן גלאים, לאתר דברים שהם לא רק רכבים, אלא גם תמרורים, הולכי רגל וסוגים נוספים של אובייקטים. ושני האפס האלה, גם ה-Image Labeler וגם ה-Ground Truth Video Labeler, הם עוזרים לנו לבצע לייבלינג לדאטה שלנו, זה בעצם מסכם את הנקודה הראשונה שהזכרתי קודם, אמרתי שאני חייב לכם את המילה לייבל, להסביר מה המשמעות שלה, אז הנה עכשיו
דיברנו גם על זה, וראינו איך מטלאב מאפשר להתמודד עם עוד אתגר בתחום הזה של דיפ לרנינג, כי מאוד לא נוח לעשות את הלייבלינג בדרכים אחרות. רגע לפני שמסיימים את הנושא, צריך להזכיר שפרט לשיטות של הגילוי אובייקטים מהעולם של דיפ לרנינג, שעליהם דיברנו, בסביבה של מטלאב גם אפשר לגלות אובייקטים בגישות של משין לרנינג, כמו ACF וקסקייד אובייקט דיטקטור, שאפשר להשתמש בו כדי לגלות פנים למשל, אבל גם אפשר לאמן אותו לגלות דברים שהוא כרגע לא מאומן לגלות, ועל ACF דיברנו בחלק הראשון של המסלול. מה שנחמד זה שלא צריך לעבוד קשה אם אתם פתאום מחליטים לעבוד עם גישת גילוי אחרת. ברגע שאתם הכנתם את הקלטים שדרושים לאחת השיטות, אתם די מסודרים, ואם אתם רוצים לבדוק בגישת גילוי אחרת, אתם כבר, זה אותו טייבל עם השמות של הקבצים והמיקומים של הבאונדינג בוקסס, אתם מכניסים את זה פשוט לאלגוריתם אחר. לא צריכים לשנות יותר מדי. אז הגענו שוב פעם לשורה התחתונה של ההרצאה הזאת, שהייתה גם השורה הראשונה, והיא שדיפ לרנינג נמצא היום בכל מקום, ומטלאב מאפשר לכם להצליח בעולם הזה, גם אם אתם לא מומחים בתחום, וכמובן אם אתם מומחים. אפשר לפתור בעיות מורכבות מאוד עם הפרמוורק הזה, שהוא יחסית חדש, והפך את התחום הזה של דיפ לרנינג בתקופה האחרונה לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. ראינו איך עם מטלאב אפשר גם להתגבר בעצם על כל האתגרים שיש היום בעבודה עם דיפ לרנינג, אם זה הצורך להתעסק עם הכמויות הגדולות של התמונות, או לדעת איך לנצל כוח מחשוב כמו GPU, או אפילו כמה GPUים, כמו הצורך להבין איך לדבג את המודל שלנו כשדברים לא עובדים כמו שצריך, וכמו הצורך בדרך נוחה לגשת למודלים של מומחים כדי שלא נתחיל מאפס. ואם אתם חושבים שזה הכל, אז אני רוצה להגיד לכם שהגרסה הבאה של הכלים של MathWorks, R2017B, אמורה להיות גרסה מאוד משמעותית בתחום הזה של Deep Learning. עובדים כרגע על פיתוח של כל מיני יכולות חדשות, אל תקליטו אותי עכשיו, אבל אנחנו עובדים על דרכים להתממשק עם TensorFlow, עובדים על תמיכה בארכיטקטורות מתקדמות של רשתות, RNN, LSTM, DAGs, וגאולת הכותרת, ומיכאל רמז על זה טיפה קודם, זה כלי שיאפשר יצירה אוטומטית של קוד ל-GPU. כלומר, נכון לעכשיו יש לכם אפשרות לייצא את העבודה שלכם ממטלאב לסביבות אחרות עם המטלאב קומפיילר, זה מאז R2016B. עוד מעט תהיה לכם אפשרות להוריד קוד ל-GPU עבור אלגוריתמים של דיפ לרנינג ובכלל, עם כלי שלפי הבנצ'מרק שלנו, הוא מאפשר כרגע למטלאב לרוץ פי 3 יותר מהר מטנזורפלו, ופי 14 יותר מהר מקפה. בסדר? אז זה אמור לצאת בגרסה הקרובה, ב-R2017B. כל הקוד שהוצג היום, יחד עם כל הדאטה שצריך כדי להפעיל אותו, כבר נמצאים באתר שכתובתו מופיעה כאן בשקף בצהוב למעלה, go.gl, מה שמופיע שם למעלה, אתם יכולים לכתוב ולצלם. אתם מוזמנים גם לבקר באתר של MathWorks, אתם מוזמנים לבקר בבלוג שלנו, בקבוצת הלינקדאין שלנו, MATLAB and Simulink Users in Israel. אנחנו נשמח לראות אתכם גם בכנסים ובסמינרים הבאים שלנו, ואנחנו נבקש שתמלאו, מי שעדיין לא מילא, את המשובים ותמסרו לנו כדי שנוכל להשתפר בסמינרים ובכנסים הבאים.